טוב, ערב טוב, אנחנו רוצים להתחיל, אנחנו משתדלים ממש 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 להתחיל בזמן. איזה כיף, אני רואה את הכמות של האנשים שמצטרפת, תענוג אמיתי. שמי איריס שני, אני מנכ"לית עמותת קווים ומחשבות, ואני שמחה שאתם חלק מהפעילות הענפה שלנו. את חלקכם אני כבר מתחילה להכיר, אני מתחילה להרגיש שאני גרה איתכם באותו בית. היי סמדר, אני רוצה לציין שהמפגשי זום מוקלטים, לא רואים אתכם, אבל רואים את, יראו את מיכל שהיא המרצה, אבל עדיין אני אומרת מראש, אז אם יש מישהו ש... מכיוון שלא יראו אתכם, אז אין שום בעיה, אבל אני רוצה רק שתדעו את זה. אם יש משהו שאתם מעדיפים בשיח פרטי יותר, אז תשלחו בהודעה, וככה זה יעבור, ואז אין את הקול שלכם אפילו. יש לנו צ'אט פה שהוא כבר מתחיל להיות עם שאלות, ואני בטוחה שיהיה לנו ערב מהנה. אני רוצה לומר שזאת יוזמה מדהימה של כל אנשי המקצוע של עמותת קווים ומחשבות, שמלווים כבר מזה שבועיים את, את עידן הקורונה, ואנחנו התחלנו עם... עם עובד סוציאלית ועם פסיכולוגית תעסוקתית ועם רופא ועם מומחית למסכים, וכל יום יש מין פעילות כזאת או אחרת, גם למבוגרים וגם לילדים. היום למשל היה איתי הרמן הצ'ייסר, באמת הייתה תנועה מדהימה של בני נוער ומבוגרים צעירים, אז ככה תמשיכו לעקוב, כי כל הזמן יש לנו דברים שהם חדשים, שאנחנו רוצים להשאיר אתכם, לעזור לכם, וקצת, אתם יודעים, להקל על מה שקורה בימים טרופים אלה. יחד איתנו היום נמצאת מיכל טבקמן, מיכל תציג את עצמה כדי שאני לא אתבלבל בשום צורה שהיא. אנחנו נהיה פה לשעה הקרובה. מעבר לזה, אני מבקשת כל מי שלא מדבר להיות על שקט, להשתיק את עצמו על מיוט. ברגע שאתם רוצים לדבר, ניתן כבוד אחד לשני, כי יש פה המון אנשים, רק רגע כבר יש 58 אנשים, ולפי הרישומים יהיו פה הרבה יותר. אני אפילו לא רציתי להביא את מיכל כשאמרתי לה 60, צעים פה הרבה, לאט לאט הגיעו לפה מעל 100. אז באמת, בואו ניתן כבוד אחד לשני, נגלה סובלנות, ואם תהיינה עוד שאלות, אני מבטיחה שנוכל להביא את מיכל שוב, ואם לא, נענה לשאלות לאחר מכן. אנחנו לא הולכים, אנחנו גם מלווים אתכם כל הזמן דרך עמוד הפייסבוק של העמותה ומפגשי הזום, כל בוקר ב-10 מיינדפולנס, כי זה חשוב לפתוח את היום, בשעה 1:30, ספורט, פשוט ספורט, קצת, עם מתנדבת מדהימה שלנו בשם גל, שהיא מדריכה של כושר, שמתאימה את זה לעבודה עם אנשים, אנשים עם הפרעת קשב, מאוד מותאם למה שקורה בימים אלו, כלומר, בתוך הבית, עם כיסאות, לא צריכים להביא שום דבר משום חדר כושר. בסביבות השעה 4, אנחנו עושים איזושהי פעילות משפחתית, משחק, טיפים, אירוח. 6:30, השחקן דני קרמושביץ מספר סיפור לקטנטנים, לממש קטנטנים, למי שכבר אין כוח להקריא סיפורים, אז פשוט להושיב, ובמשך 15 דקות מישהו אחר יספר את הסיפור. ב-9:30 או 10:00 אנחנו נפגשים כאן. אז אני מאחלת לכולנו שהייה נהדרת פה במהלך השעה הקרובה. מיכל, בבקשה. תודה. תודה רבה, ערב טוב. איזה כיף להיות איתכם פה. אז אני אציג את עצמי, ואז אנחנו נתחיל. אז אני מרפאה בעיסוק בהכשרה שלי, עובדת הרבה שנים עם סטודנטים, עוסקת גם בתחום הנגישות, והיום אנחנו נדבר על איך אנחנו מנהלים זמן בתקופה הזו, התקופה שגם מאוד מאוד שינתה את הסביבה שבה אנחנו פעילים. אם אנחנו רגילים להיות הרבה שעות, מי שרגיל להיות הרבה שעות מחוץ לבית, עכשיו אנחנו בבית המון שעות, אנחנו נמצאים לפעמים עם עוד אנשים בבית, אם זה עם אמא, אבא, אחים, אחיות, או עם הילדים שלנו, אז זה מזמן לנו אתגרים, ובזה אנחנו נעסוק היום.
אז אני רוצה רגע להעלות מצגת שתלווה את השיחה שלנו היום. אוקיי. איריס, אני אשמח שאם עולות שאלות דרך הצ'אט, או אם מישהו רוצה לשאול, הוא יכול להרים את היד. יש את זה בדרך הזום, אתם יכולים פשוט לסמן או פיזית או דרך הזום, ואז אני אשמח גם לענות לשאלות, ואני גם אפנה אליכם תוך כדי. אז בואו נחיל. אני מבטיחה להפריע כל פעם שאני אראה שאלה, ואנחנו מבטיחים, אני נעבור אחת אחת, לא נשכח אף אחד. אוקיי, מעולה. אז בואו נתחיל. אנחנו לא נצליח להכיר את כולכם, כי לשמחתי אתם ממש הרבה, אבל אולי אם יש שניים, שלושה מתנדבים אמיצים, שרוצים להציג את עצמם, וגם להגיד איך הם באים היום לסדנה, מה הם מצפים מהסדנה. רק תפתחו את המיקרופון שלכם, כי אתם כרגע כולכם על מיוט. שומעים אותי? כן. היי, פשוט יש לי מדבקה למצלמה, אז לא רואים אותי. עינב, כן, אנחנו שומעים אותך. אני מחשב סליחה. אני עומדת במכל למינהל, אני סטודנטית למשפטים. הגעתי לסדנה כדי להיעזר באיך לנהל את הזמן נכון. אני מאוד בחורה של מסגרות, ואני מרגישה שבתקופה האחרונה מאוד מאוד קשה לי. וזאת המטרה שלי, אני אשמח שזה יהיה הדגש. אוקיי, תודה. עוד מישהו? היי, אני אדר. אני סטודנטית לריפוי בעיסוק, ואני גם עם הפרעות קשב וריכוז, אז באתי לשמוע גם מהצד כזה המקצועי, גם מצד בתור אחת עם הפרעות קשב וריכוז. נהדר, תודה אדר. עוד מישהו? או שאנחנו נתחיל? בואו נתחיל. אז בעצם המטרות שלנו היום בסדנה, להכיר את השלבים לתכנון זמן, להכיר ולחשוב על המאפיינים הייחודיים של התקופה הזו, הלא פשוטה, להכיר אסטרטגיות לתכנון זמן וגם אמצעי עזר לתכנון זמן. אז בעצם כשאנחנו מדברים על תכנון זמן, אנחנו מדברים על תהליך שיש לו כמה שלבים. אני אעבור כרגע על השלבים באופן כללי, ואנחנו נתכנס לכל אחד מהם ונפרט, נסביר. אז סליחה? אוקיי. אז אנחנו נתחיל בשלב הראשון, אני רק אבקש אם אתם יכולים לשים את עצמכם על מיוט, כדי שאתם יודעים, גם אני עם הפרעת קשב, אז אם אני שומעת את הרעשים שלכם, זה לא פשוט לי. אוקיי, אז בואו נתחיל מהשלב הראשון, השלב של רשימת המטלות. אני לא אפרט עכשיו, אנחנו תכף ניכנס לזה. אחרי שיש לנו רשימת מטלות שאנחנו כתבנו אותה, אנחנו גם נעריך כמה זמן אנחנו צריכים עבור כל משימה. אנחנו נעריך מה מידת המורכבות של המשימה, כי אנחנו יודעים שיש משימות שאנחנו יכולים לעשות גם כשאנחנו יותר עייפים, משימות יותר פשוטות או דברים שאנחנו יותר טובים בהם, ויש משימות שהן מאוד מורכבות, למשל כתיבה זו משימה שהיא מאוד מורכבת. אז צריך לשים לב לזה. אחר כך אנחנו נחשוב על איך אנחנו משבצים את העוגנים. כשאנחנו מדברים על עוגנים, עוגנים זה הפעילויות הקבועות שיש לנו במשך היום. עכשיו, אם היינו עושים את הסדנה הזאת לפני חודש, הייתי יכולה להגיד לכם שאם אתם סטודנטים, אז למשל הזמנים שאתם מגיעים למכללה, זה עוגן, זה דברים שאתם, זה משהו שאתם עושים באופן קבוע. או ההורים בינינו, פיזור של הילדים בבוקר, לאסוף את הילדים אחר הצהריים, עבודות בית, זה דברים שהם קבועים. היום,
שאנחנו בתקופת המשבר הקורונה, מה שקורה זה שהרבה מהמסגרות החיצוניות שהיו לנו עד עכשיו לא קיימות יותר. מה שקורה זה אנחנו בהמשך נתייחס ונראה איך אנחנו יכולים ליצור לנו עוגנים גם כאשר המסגרות החיצוניות הלכו והצטמצמו. אז אחרי ששיבצנו את העוגנים ואת המשימות, אנחנו עושים תהליך של משוב, למשל, תכננו זמן לשבוע הקרוב, הגענו ליום חמישי או יום שישי, זה הזמן לעשות איזושהי עצירה ובדיקה, מה עבד יותר טוב, מה עבד פחות טוב, מה לשמר ומה לשפר, ובעקבות המשוב הזה, אנחנו עושים תהליך חדש של תכנון זמן. זה התהליך באופן כללי, ואני רוצה עכשיו שאנחנו ניכנס לכל אחד מהשלבים ונדבר עליו קצת. אז כשאנחנו מדברים על רשימה של מטלות, הדבר שאני חושבת שהכי חשוב לעשות זה לקחת את המטלה ובעצם לפרק אותה לחלקים קטנים. כשאנחנו, יש לנו מטלה שאנחנו, משימה שאנחנו צריכים לעשות, והמשימה היא מאוד מאוד גדולה, כמו, אני יכולה לכתוב לעצמי, שאני רוצה מחר ב-8 בבוקר לשבת ללמוד. כשאני אומרת לשבת ללמוד, רוב הסיכויים שאני לא אתחיל לעשות את זה, בטח שלא בזמן. ולמה? כי כשאני אומרת ללמוד, אני לא באמת יודעת למה התכוונתי, איזה משימה ספציפית, וזה נראה משהו שהוא מאוד מאוד כללי וגדול. אז זה כבר מראש מוריד את הסיכויים שאנחנו נתחיל ונעשה את זה. לפעמים גם כשאנחנו כותבים משימה שהיא מאוד מאוד גדולה, למשל לסטודנטים שבינינו, מי שהתנסה כבר בנגיד כתיבה של עבודת סמינר, אז עבודה סמינריונית, אז לכתוב מטלה כמו לעבוד על הסמינריון. גם זה, לראות כזה דבר ולקבל את כיף לב, כי זה ענק לעבוד על סמינריון. מאיפה מתחילים? מה הסיפור פה? אבל ברגע שאני לוקחת את המשימה הגדולה הזאת ומפרקת אותה לחלקים הקטנים, כמו למשל היום אני רוצה לקרוא את המאמר XYZ ולסכם אותו, זה כבר משהו יותר ריאלי, שאני אוקיי, אני מבינה ברמה הפרקטית מה אני רוצה לעשות, וזו גם משימה שהיא יחסית קטנה, ומי שלקרוא מאמר שלם זה מאיים עליו, יכול גם להחליט שהוא קורא רק חלק אחד מתוך המאמר, וזה גם טוב. baby steps, לקחת כל דבר ולחלק אותו ממש לחלקים הקטנים שלו. זה פחות מאיים, זה מרגיש הרבה יותר אפשרי. אז זה היה החלק של לחלק את המשימות הגדולות לקטנות. וכמובן לקבוע מטלות שהן ריאליות לפרק הזמן שיש לכם. כי אם אתם יודעים שיש לכם שעתיים ביום שאתם יכולים להקדיש עכשיו לנושא של לימודים, אז לא הייתי נותנת לעצמי מטלה שאין שום סיכוי שאני אצליח לעשות בשעתיים. להפך, כדאי לקחת משימה שרוב הסיכויים שתספיקו לעשות אותה ולסיים אותה עוד לפני הזמן שתכננתם. וכשאתם עושים רשימה של מטלות, מאוד מאוד חשוב בין כל המטלות שחובה לעשות, ולא תמיד הן הכי מעניינות וכיפיות, גם לשבץ פעילויות פנאי, ורצוי מאוד להוסיף פעילות גופנית. אז זה לגבי רשימת המטלות. ועכשיו אני נכנסת לעולם של המאפיינים האישיים, ומאוד מאוד חשוב להגיד שמבחינת מאפיינים אישיים אין כאן נכון או לא נכון. יש מה נכון לי, מה מתאים לי. אז אם אנחנו נתייחס לחלק הראשון של המאפיינים האישיים, אנחנו מגיעים לנקודה מאוד מאוד כאובה של מבזבזי הזמן. מבזבזי הזמן, אלה הם הדברים שאתם מתחילים לעשות אותם ואומרים, רק אני אשב 5 דקות, אני אתעדכן בוואטסאפ מה קורה, ואופ, עברו שעתיים בלי ששמתם לב בכלל. אני יכולה להגיד לכם שאחד הדברים שאני לפעמים נשאבת אליו ואחר כך מרגישה מאוד לא נוח, זה קנדי קראש, זה הגילטי פלז'ר שלי. ופה כן הייתי רוצה לשאול אתכם, אולי אם יש כמה ככה מתנדבים אמיצים שהיו מוכנים לשתף לגבי מה מבזבזי הזמן שלכם, אם אתם יכולים לתת דוגמאות.
פייסבוק למשל. אוקיי, אורלי. נטפליקס. פייסבוק, נו, איך קוראים לזה? וואטסאפ. עכשיו הזום. הזום אפשר לעבור מפגישה לפגישה. אוקיי. אני האמת היא, כמו שאת אמרת, את הקנדי קראש, את זה איזה אנגרי ברדס, האמת היא. וגם הזה שלי. אוקיי, אוקיי. לא שומעים אותך אבל. אני יכולה לספר לכם שכשאני הייתי סטודנטית, בתקופת הבחינות שלי, ארון הבגדים שלי מעולם לא היה כל כך מסודר כמו בתקופה הזו. אז תשמעו, זה יכול להיות המון דברים. אני שמעתי למשל מסטודנטים שלי שנטפליקס זה משהו שהוא מאוד מאוד שואב. זה המכה הכי גדולה. הנקודה הזאת של השלוש שניות בין זה שנגמר פרק אחד וזה שמתחיל הפרק השני, אתם לא מספיקים למצמץ והופ, אתם כבר בפרק השני, ואפשר להישאב באמת לשעות, שעות. יש שם כמות בלתי נדלת של תכנים. אז החדשות הטובות זה שאתם לא לבד, ולכולנו יש את הדברים האלה, את המבזבזי זמן האלה. והחדשות הרעות זה שמבזבזי הזמן האלה ממש ממש מפריעים לנו לעשות את מה שאנחנו רוצים לעשות. אז אני רוצה עכשיו להציע לכם כמה הצעות לאיך להתמודד עם מבזבזי הזמן. אז אני יודעת שלפחות חלק מהאפליקציות, פייסבוק, וואטסאפ וכולי, בהגדרות שלהם, אתם יכולים להגדיר זמן. זאת אומרת, זמן גלישה. אתם יכולים להגביל את עצמכם לחצי שעה, וברגע שהחצי שעה נגמרת, אופ, האפליקציה נסגרת. אז זה אפליקציה אחת. תיכנסו להגדרות. זה דבר חדש, לא יודעת. כן, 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 זה קיים. עוד דבר שאני יכולה להציע לכם, שאני יודעת שהוא מאוד מאוד קשה, אבל לסגור את הטלפון. כשאתם מגדירים לעצמכם זמן שהוא זמן של משימה, של למידה או של עבודה, שלא מחייבת שימוש בטלפון, אפשר פשוט לקחת את הטלפון ולהעביר אותו למצב טיסה, ואז שיחות דחופות יכולות להיכנס, אבל כל השאר זה לא נכנס. אני יודעת שזה קשה, אבל זה אופציה. עוד אופציה שאתם יכולים לעשות, יש את הטיימרים שמשתמשים בהם לבישול. מכירים את זה? זה מכני כזה, אתם יכולים לסובב, להגדיר את הזמן שאתם יושבים ללמוד, אמנם זה יתקתק לכם ברקע, זה עלול להיות בעייתי, למי שמוסך מרעש, אבל אתם יכולים להגיד שאתם מגדירים לעצמכם בטיימר, עכשיו אני יושבת 40 דקות ואני לומדת, וזה הזמן שאני לא עושה שום דבר אחר. אני חושבת שהצעד הכי משמעותי בהתמודדות עם מבזבזי הזמן, זה בעצם קודם כל להכיר בזה שיש מבזבזי זמן, ולהכיר בזה שמה לעשות, יש כל מיני דברים שמאוד מאוד מושכים את תשומת הלב שלי, ברגע שאני מודעת לזה, אז זה כבר קצת יותר מאפשר גם להתמודד עם זה. אז זה עניין מבזבזי הזמן. השלב הבא שהייתי רוצה שתעשו, זה תנסו לחשוב מהם השעות שהן טובות לכם ללמידה. אני כותבת פה למידה, זה יכול להיות כל משימה אחרת שקשורה לעבודה או כל דבר אחר. אני למשל יודעת שהשעות הטובות שלי הן שעות הבוקר, אז אם יש משימה שהיא יחסית מורכבת, דורשת ריכוז, דורשת מאמץ, אז זה משהו שאני אעשה בבוקר. יש אנשים שהם יותר ציפורי לילה. עכשיו, היום יש לנו הרבה עם הסיטואציה של קורונה, זה מאוד ברור לי שיש לנו הרבה פחות דרגות חופש לגבי להחליט האם אני יכולה ללמוד בבוקר או בערב, כי עצם זה שאנחנו נמצאים כמה אנשים בבית, מראש זה מכתיב את הסיטואציה שלא תמיד דווקא כשאני רוצה עכשיו שקט ולשבת ללמוד, זה באמת אפשרי. אז מה שאני מציעה זה במידת האפשר. זאת אומרת, להשתדל, לנסות, לראות,
האם אתם יכולים להתכוונן לזה שאת המשימות היותר מורכבות אתם תעשו בשעות שהן טובות לכם ללמידה, ואם אתם לא יודעים עדיין מה השעות שטובות לכם, ניסוי ותהיה, פשוט תנסו בוקר, צהריים, ערב, תראו מה מתאים לכם. השלב הבא במאפיינים האישיים זה התמודדות עם דחיינות. עכשיו, כולנו מתמודדים עם דחיינות. מה זה דחיינות? בכלל השאלה. מה? מה זה דחיינות? דחיינות זה בעצם הנטייה, אם אני יודעת שיש לי משימה שאני צריכה לעשות, ויש לי דדליין, וכל פעם אני אומרת, לא, אני לא אעשה את זה עכשיו, אני אעשה את זה עוד שעתיים. לא, אני אעשה את זה מחר. לא, עכשיו זה לא זמן טוב. אני מוצאת כל מיני סיבות למה אני לא עושה את מה שאני צריכה לעשות. אני דוחה את זה מהמילה לדחות. אוקיי, מהמילה לדחות, אוקיי. כן. אז איך אנחנו יכולים להתמודד עם דחיינות? אז השלב הראשון בהתמודדות עם דחיינות, כדי שבעצם נוכל להתחיל את המשימה שאנחנו רוצים לעשות, זה למצוא עוד מישהו שיהיה שותף אלינו לעשייה. למה אני מתכוונת? אם אני צריכה עכשיו לשבת ללמוד ואני לא מצליחה, אני יכולה להתקשר למישהו. יש לי חבר מאוד טוב שאני יודעת שאני יכולה להתקשר אליו, כל אחד יכול לחשוב עם מי הוא יכול לדבר, אבא, אמא, בן, בת, זוג, חבר, מישהו שהוא חשוב לכם. ואתם משאירים אותו על רמקול על הקו, ואומרים, עכשיו אני לקחת את המחשב, אני הנה פתחתי את הקובץ, עכשיו אני מתחילה ללמוד, וברגע שאני מתחילה, אני אומרת תודה רבה שלום לחבר, ואני מתחילה לעשות את המשימה שלי. בדיוק באותו כיוון, אנחנו יכולים להתחייב, חייב למישהו אחר לגבי המשימות שיש לנו לעשות. אני אומרת שאם אני אומרת רק לעצמי, אוקיי, זה מה שאני רוצה לעשות, לא בהכרח שזה באמת יקרה, כי אני מול עצמי, יש לי נטייה לוותר לעצמי. אבל אם אני מתחייבת למישהו אחר, ועל אחת כמה וכמה, אם זה מישהו שהוא חשוב לי, ואני ככה, בוא נגיד שככל שדרגת אי הנעימות עולה, מול הבן אדם השני, יותר טוב. זה יותר יחייב אתכם לעשות את זה. אז להתחייב למישהו אחר, מישהו סטודנט שיש לו חונכת, יכול לעשות את זה מול החונך או חונכת שלו, מי שלא, פשוט לבחור אדם משמעותי ולהתחייב מולו. שהוא מאוד מאוד חשוב שאני שמעתי מההרצאה שהייתה בפגישת זום השבוע שעבר של אורלי צדוק, זה לא לחכות שהמוזה תגיע, וזה משפט שהוא ככה נחרק לי מאוד מאוד חזק. אתם מכירים את זה ש... לא, אני כרגע עכשיו, זה בדיוק לא בזום של הלמידה, אני כרגע לא ב... אין לי את המוזה, כשהמוזה תבוא, אני אשב, ואז אני אתחיל לעשות. well, המוזה לא תגיע. אתם יכולים לחכות, זה לא יקרה. אני אומרת אנחנו, כי גם אני, שאני מתמודדת עם הפרעת קשב, זה מאוד מאוד קשה להתחיל לעשות משימה, בטח שזו משימה שאני יודעת שהיא עלולה להיות מאתגרת עבורי. אז כמו שאתם לא תלכו בגיל ושמחה לרופא שיניים, אז באותה מידה, ככל הנראה, לא תגיע המוזה להתחיל משימה שיותר קשה, ולכן פשוט צריך להתחיל. שאלות עד כאן, הערות? אני רוצה לומר שבעצם דיברנו במפגשים הקודמים על כל הנושא של ההתחול, שאמרנו שלאנשים עם הפרעת קשב מאוד קשה להתחיל, ומה שמיכל באה ואומרת, חברים, תתחילו, פשוט תאתגרו את עצמכם, תשימו את המשימות, אל תוותרו, ופשוט תתחילו. זה לא כי אני אומרת פשוט, אבל זה ממש לא פשוט. כן, זהו, פשוט זה לא. אני דרך אגב חייבת להגיד שבפעמים שבהם אני התקשרתי למישהו אחר ושמתי אותו על הקו והתחלתי לעשות את המשימה תוך כדי זה שאני אומרת לו שאני עושה את המשימה, זה עובד. אני ממש ממש מציעה לכם לנסות את זה. אני חושבת ש... מיכל, בצ'אט... במה זה עוזר בדיוק? רגע, מיכל, בצ'אט מדברים על השעון שאת דיברת עליו, אז הם קוראים לו... שעון פומודורו, זה השם שלו, יש לו שם.
אני לא, לא יודעת, אבל... מי זה יוסי כתב את זה? שזה שעון פומודורו, והוא כותב זמן ששווה להכיר אותו. מישהי פה, דניאלה, אומרת שיוגה ומדיטציה מאוד עוזרים, אז אני רוצה להגיד שכל יום יש לכם מיינדפולנס אצלנו בעמוד, אתם פשוט תגדלו לאחור ויש לכם שעות של מיינדפולנס ותתחילו את זה כל בוקר. ומישהו פה צוחק, מעיין אומרת, יש אפליקציה שמקבע את מיקס המחשבות? אני קונה אותה, את האפליקציה הזאת, עכשיו. אוקיי. מיכל? מיכל? כן. אפשר רק בבקשה מילה לאמרת חונך ללימודים, ומה הכוונה? אוקיי. יש בהרבה ממוסדות הלימודים, המכללות או האוניברסיטאות, דרך מרכזי התמיכה, יש אפשרות לקבל חונכות לימודית. זה יכול להיות או דרך מה שנקרא פרח לשם, או כל מכללה קוראת את זה בשם קצת אחר, זה אומר שיש סטודנט שיכול ללוות אותי בתהליך הלמידה שלי, גם לעזור לי לתכנן את הזמן, גם לתעדף משימות, פשוט מלווה אותי. עכשיו כשהלימודים הם לימודים מרחוק, אז החונכות היא גם חונכות מרחוק, אבל בעיקרון זו חונכות שבדרך כלל מתבצעת במכללה. אז אם את סטודנטית, את מוזמנת לפנות היום לכל מכללה יש מרכז תמיכה לסטודנטים. אבל זה רק למי שיש לו אבחון של הפרעת קשב או ש... תראי, בדרך כלל החונכויות ניתנות לסטודנטים. הם מתקופתים, מה? לא הבנתי. בדרך כלל החונכויות ניתנות לסטודנטים או שיש להם מוגבלות או לקויות למידה או הפרעת קשב. לפעמים זה גם יכול להיות יוצא אתיופיה או כל מיני מאפיינים אחרים. אני חושבת שמאוד כדאי לפנות למרכז התמיכה במקום שבו את לומדת ולשאול אם יש אפשרות שאת תקבלי חונכות, אם זה משהו שאת חושבת שהוא יכול להתאים לך. נכון, תודה. שמחה. עוד שאלות? לי בעבר הייתה חונכות כזאת. לי עצמי. אוקיי. אני עצמי אדם עם מוגבלות, אני הגעתי להרצאה הזאת דרך מרכז לחיים עצמאיים, עכשיו אני ראיתי אותה ברשת וזה עניין אותי ונכנסתי. אני הייתי סטודנטית תקופה מסוימת בלווינסקי, ניסיתי לעשות חינוך להוראה לחינוך מיוחד, והצלחתי לעבור את הסמסטר הראשון, את הסמסטר השני כבר הייתי צריכה לפרוש עקב בעיות אישיות, אבל הייתה לי חונכת משם. אוקיי. בכלל אני מציעה שנתקדם ונשאיר אולי את השאלות יותר... בסדר גמור. אוקיי, אז רגע. אז השלב הבא שלנו זה בעצם שיבוץ העוגנים והמשימות, ופה יש כל מיני אמצעים שאתם יכולים להשתמש בהם. יש למשל את היומן של גוגל, שאתם יכולים לשבץ בו את המשימות, יכולים דרך Outlook, אתם יכולים ביומן ידני, אבל מאוד מאוד חשוב לכתוב את המשימות. ואתם יכולים להחליט שכל סוג של משימה אתם צובעים בצבע אחר, למשל מטלות של לימודים בצבע מסוים, או אפילו קורס מסוים, יש לכל קורס יש את הצבע שלו. מה שכן חשוב, כשאתם משבצים את המשימות, תשבצו גם את העוגנים, כי לפעמים כשאנחנו מסתכלים על היומן, זה נראה שכאילו יש לנו את כל היום, אבל בעצם אנחנו רואים שיש לנו את המשימות היומיומיות, אפילו עכשיו, גם עכשיו, בתקופת הקורונה כשאנחנו בבית, אז מי שמתכונן עכשיו למשל לפסח ועסוק מאוד בניקיונות, בבישולים וכולי, אז תכניסו גם את זה ללוח השבועי שלכם, כדי שאתם תוכלו לדעת באמת באופן אמיתי
כמה זמן יש לכם, כמה זמן אתם יכולים להקדיש לכל משימה. מאוד מאוד חשוב לשבץ הפסקות. אתם יודעים, הזמן שהוא הכי טוב, מבחינת פרק זמן ללמידה, זה בערך 40 דקות. אחרי 40 דקות, רמת הקשב יורדת, ואיכות הלמידה שלכם יורדת. עכשיו, אני יודעת, ושמעתי הרבה מסטודנטים, שאני יכול לשבת שעתיים ושלוש, ואם אני נכנס לזה ועולה על הגל, אז אני לא רוצה להפסיק את השבונג הזה של הריכוז. אז פה באמת כל אחד צריך להכיר את עצמו. אני אומרת לכם את זה כי לפעמים סטודנטים יושבים המון המון שעות, אבל בעצם איכות הלמידה שלהם היא מאוד נמוכה, מכיוון שרמת הקשב כן יורדת לאורך זמן. אז לכן אני מאוד ממליצה לשבץ כן הפסקות, וגם לשבץ את הפעילות הפנאי שלכם ופעילות גופנית, כדי ש... אתם תוכלו טיפה להתרענן, כדי לגשת למטלה של הלימודים בצורה יותר רעננה, פחות עייפה. אוקיי, השלב הבא, אחרי שכבר עשינו את כל השלבים הקודמים, ועברנו שבוע שלם שבו היה לנו את התכנון זמן שלנו, זה הזמן לעשות רגע עצירה, דברים שאנחנו פחות טובים בהם, נכון? אנשים הפרעת קשב לעשות עצירה, אבל אני חושבת שזה מאוד מאוד משמעותי שתעשו את זה, כדי לבדוק, בעצם להסתכל אחורה על השבוע, ולראות מה עבד לי טוב, את זה אנחנו נשמור, מה עבד לי לא טוב, את זה אנחנו נרצה לשפר בהמשך, ואנחנו גם נרצה לבדוק למה זה לא עבד טוב, זאת אומרת, אנחנו נעבור עוד פעם על כל השלבים של התהליך, ואנחנו נראה באיזה שלב של התהליך התכנון שלנו היה פחות טוב. ואני רוצה להזכיר לכם, השלבים של התהליך היה קודם כל לרשום את כל המטלות שיש לנו, אחר כך לשבץ את העוגנים, אחר כך להתחשב במאפיינים האישיים שלנו, כל מבזבזי הזמן, סביבת הלמידה וכו', והביצוע עצמו. על כל זה אנחנו עושים, עוברים על זה, ואנחנו רואים... איפה אנחנו יכולים לתכנן את זה יותר טוב? מיכל, יש פה איזושהי שאלה, מה הכוונה לחונך בלימודים? ומישהו שאל, מה זה מיינדפולנס? אוקיי. אז אני אתחיל עם החונכות, כי זה משהו שיותר קל לי לענות עליו. חונכות אקדמית זה בעצם חונכות שניתנת לסטודנטים במהלך הלימודים בתואר. בדרך כלל סטודנטים או שמתמודדים עם מוגבלות או לקויות למידה או הפרעת קשב, זה בעצם מפגש שבועי, בדרך כלל של בין שעתיים לארבע שעות, שבו החונך שהוא סטודנט בעצמו עובד עם הסטודנט שלו גם על אסטרטגיות למידה, גם על ניהול זמן, גם לפעמים על, עוברים על, על התכנים של הקורסים כדי לראות, אם הכל מובן, זה יכול לעזור בכתיבה אקדמית, בעצם מלווה את כל שלבי הלמידה, וגם הוא עוד גורם תמיכה שבעצם עוזר לנו בסביבת הלימודים. מי שבדרך כלל נותן את החונכות זה מרכז התמיכה במוסד האקדמי שבו אתם לומדים, אז מי שמעוניין בזה, אני מאוד מאוד ממליצה לפנות למרכז התמיכה שלכם, ולשאול אם יש אפשרות לקבל חונכות. זה לגבי החונכות. לגבי מה זה מיינדפולנס, וואו, אני ממש לא מומחית, אבל אני אנסה לענות ממה שאני יודעת, ואיריס אולי תעזרי לי. אז ממה שאני מבינה, להיות מיינדפולנס זה להיות נוכח ברגע, ברגע עצמו, זאת אומרת, המון פעמים אנחנו מאוד מאוד עסוקים במחשבות שלנו או במה היה או במה יהיה, ואנחנו פחות שמים לב למה שקורה עכשיו, ובמיינדפולנס בעצם מזמינים אותנו לשים לב מה קורה עכשיו, מה קורה בגוף שלי, מה קורה... מה? אוקיי, סליחה, חשבתי שפניתם אליי. אני אומרת, מה קורה בגוף שלי? זה מזמין אותנו לשים לב לנשימה שלנו, לשים לב לחושים שלנו, מה אנחנו שומעים, מה אנחנו מריחים, מה קורה מבחינת השרירים שלנו בגוף. והתרגול של המיינדפולנס יכול להיות גם דרך סוג של מדיטציה וישיבה שקטה, ויכול להיות גם דרך פעילויות שונות, או דרך הליכה,
אפילו אמרו לי שלשתוק קיים אפשר לעשות בצורה מודעת. אז זה ככה באמת הידע הלא מקצועי שלי על מיינדפולנס. ואיריס, אם יש לך מה להוסיף על זה, אני אשמח. אני רוצה להוסיף שמיינדפולנס בעברית זה קשיבות. זאת אומרת שהרעיון הוא שבעצם אנחנו מודעים וקשובים, ובמחקרים שעשו באוניברסיטת תל אביב, דוקטור ריקרדו טרש, הוא בעצם בדק את ההקשר בין הפרעת קשב לקשיבות, ואיך היא עוזרת, איך מיינדפולנס עוזרת לאנשים עם הפרעת קשב, כי בעצם, כמו שמיכל פה הציגה, הרעיון הוא להיות נוכח בזמן הווה, ולחוות את התהליכים, ולעצור ולא להיות אימפולסיבי. אז זה מאוד מאוד עוזר לאנשים עם הפרעת קשב. אני אחזור קצת לצ'אט שלנו, אז... אני רוצה, אם אפשר להוסיף עוד מילה על מיינדפולנס. כן. בעצם, אם לתת דוגמה פשוטה לזה, בשביל שאפשר יהיה להבין, אז אם אנחנו עכשיו כאן בהרצאה ומקשיבים להסבר המאוד מעניין של מיכל, אבל הראש שלנו רץ על דברים אחרים, של איזה מטלות יש לי, איזה תוכנית אני מספספסת בטלוויזיה וכולי, אז בעצם אני לא כאן ועכשיו, אלא אני נגררת אחרי המחשבות שלי. והרעיון עם המיינדפולנס זה שבעצם אני לומדת לזהות כשהמחשבה שלי נדדה, קוראים לזה מחשבה נודדת, לזהות כשהמחשבה שלי נדדה, ובנועם להחזיר אותה חזרה לכאן ועכשיו, להקשבה להרצאה. מעולה. מה שעוד נאמר פה, שבמהלך העצות הנוספות, אז מישהו הציע, נטע הציע להשתמש באפליקציה עם שעון חול, או טיימר, גם כשהטלפון על מצב של טיסה, שאני חושבת שזה רעיון מצוין. מה עוד היה לנו פה? שאלה, האם לכל סטודנט עם הפרעת קשב מגיע חונך? משתנה ממוסד למוסד, אני ממש לא מתחייבת, צריך לבדוק עם מרכז התמיכה. דבר נוסף שעלה פה, במכללות מסוימות, יש הגבלה בזמן, והמכללה מגבילה גם בזמן וגם במערכת, לא כל כך ברורה לי ההערה הזאת. ובמרכזי, זאת שאלה, במרכזי התמיכה יש סיוע לימודי לבעלי אבחון, לקויות למידה או הפרעת קשב, לא בהכרח במסגרת חונכות פרטנית. יש מקומות שגם היועצת יכולה פשוט ללמד אסטרטגיות למידה וכלים לניהול וארגון זמן. בכל מקרה, מי שמאובחן מומלץ לגשת למרכזי התמיכה, אנחנו בהחלט ממליצים ובחום במוסדות האקדמיים, ולהגיש את הדוח ולקבל מידע על הסיוע הניתן. מישהו פה אפילו דייק אותנו עוד יותר ואמר ששיטת, זה מסתבר שזה לא רק שעון אלא שיטה שלמה, שיטת פומודורו, לפי התורה שהוא המציא, הזמנים האידיאליים הם זמן עבודה של 25 דקות, שלאחריו יש 5 דקות הפסקה, וחוזר חלילה. נשמע? אוקיי, אוקיי. יש הפסקה ארוכה בין 15 ל-30 דקות, זה נקרא פומודורו דקות, איזה כיף. אוקיי, הנה, למדתי, תודה. כן. אני רוצה כן להגיד עוד דבר אחד קטן, שאני רואה שדילגתי עליו, העניין של סביבת הלמידה, במיוחד בימים האלה, שבהם אנחנו לא יכולים כל כך לצאת מהבית, אז ככה קיבלתי טיפ שאני חושבת שהוא יכול מאוד לעזור, אם אתם לא מוצאים פינה שקטה בבית, מי שיש לו רכב, תרדו לרכב, שבו ברכב. תאמינו לי, גם אם אתם צריכים, אפילו לא כדי לעסוק בלימודים, גם אם אתם צריכים פשוט הפסקה קצת מכל מה שקורה בבית, וכולנו צריכים את זה מדי פעם, אז זה המקום ללכת אליו. אוקיי, אני רואה שאיריס ירדה לנו, אני לא יודעת למה. אני סייע, אשמח לשמוע אם יש עוד שאלות או התייחסויות. מישהו פה כתב
שהפחד הוא לא להצליח לחזור אחרי הפסקות. איך זה בעיה? זו בעיה מאוד מאוד ידועה, העניין הזה של לפחד לחזור. ופה אני חושבת שאפשר לחזור לשיטות שלנו, כמו שדיברנו על ההתחול. זה כמו להתחיל מההתחלה את כל התהליך. אז אם אתם צריכים, תתקשרו לעוד מישהו, תשתפו עוד מישהו בבית, שהנה אתם חוזרים, אל תעשו את זה לבד. זה באמת לפעמים יכול להיות קשה. המושג חבר טלפוני עובד פה נהדר. נכון. מישהו פה אמר שטווח הקשב שלו נעלם וקשה מאוד למצוא אותו אחרי 25 דקות. יש לך אולי טיפים איך להתרכז בקריאת מאמרים. אני לא מצליחה לקרוא לאורך זמן. כן. אז יש כמה דברים שיכולים לעזור. קודם כל, לחלק את זה למנות קטנות, זה יכול מאוד לעזור. דבר שני, יש תוכנות הקראה, ואני מוצאת שאם אני יושבת מול המחשב, יש לי תוכנת הקראה שמקריאה לי את הטקסט, והתוכנות האלה גם יכולות לסמן כל מילה כמו במרקר כזה, אז זה מאוד מאוד עוזר לעקוב עם העיניים אחרי הטקסט, כי לפעמים מה שקורה לי במצבים האלה זה שקצת העיניים בורחות, ואני מאבדת את המקום בקריאה. וגם מי שהערוץ השמיעתי שלו הוא יותר טוב מהערוץ החזותי, אז תוכנת הקראה יכולה לתת מענה מאוד מאוד טוב. יש את זה גם באנגלית וגם בעברית. עוד דבר שאפשר לעשות זה לקחת דף חלק ולהסתיר את שארית הדף, ולהראות רק את השורה שאני קוראת כרגע. זה גם עוזר, הרעיון הוא להפחית גירויים, אז זה עוד שיטה שאולי יכולה לעזור. יש פה התייחסות לנושא של רעשים, מה עושים עם זה? אוקיי, אז באמת התקופה הזאת היא מאוד מאתגרת מבחינת רעשים, כי אין לנו יותר מדי לאן לברוח. ואז מה שאני מציעה לכם לעשות זה לנסות ולעבוד עם אטמי אוזניים, ויכול להיות אטמים מאוד מאוד פשוטים, וזה מנחית רעשים, זה לא לחלוטין מוריד אותם, אבל זה בהחלט מפחית במידה מסוימת. יש כמובן את האוזניות הגדולות, אלה שעוטפות את כל האוזן, כמו של שעובדים באתרי בנייה, ואז מנחית בצורה יותר טובה את הרעשים. אז אם יש לכם אפשרות, לא יודעת מה, להשיג אוזניות כאלה, אז זה גם יכול לעזור. וגם אם אפשר לנסות ולבקש מבני הבית בשעה מסוימת לנסות קצת להוריד את הרעשים, זה גם משהו שאפשר לנסות. מי שאמרה, דיברת על מטרות ריאליות מבחינת זמן, אחת הבעיות שלי היא הערכה לא נכונה של הזמן הדרוש למטלה. אוקיי, אז פה אני יכולה להגיד שאם למשל מדובר במטלה של כתיבה, כל זמן שאת מציבה לעצמך, תמיד תכפילי אותו בשתיים. משימת כתיבה היא משימה מורכבת, והיא בדרך כלל לוקחת יותר זמן. מה שאני מציעה במצבים האלה, זה עדיף שתהיה הערכת יתר מהערכת חסר. זאת אומרת, עדיף לתת לעצמך יותר זמן, ומקסימום לסיים לפני הזמן. אוקיי, עלתה פה שאלה, לא בצ'אט, אבל אצלי פה, מה קורה בזמן הזה כשאנחנו בבית, איזה פינות עבודה הייתי יכולה להמליץ לנו ליצור? אנחנו גרים, רגע, אנחנו גרים בדירה יחסית קטנה, סטודנטים. וואה, אז אוקיי, זה באמת מצב מאתגר, זה באמת מצב לא פשוט. מה שאני הייתי מציעה זה לנסות ולמצוא פינה שהיא יחסית יותר שקטה, מקום שיש בו שולחן וכיסא. אתם יודעים, לפעמים יש לנו נטייה לשבת על הספה, זה מתחיל בישיבה על הספה עם המחשב, ומהר מאוד עובר למצב שכיבה
במצב שהוא פחות פרודוקטיבי, אז כן, שיהיה שולחן, כן, כיסא, כן, רצוי גם לקום בבוקר, אני אגיד פה משהו שהוא ממש בסיסי, להתקלח, להתלבש, גם אם אתם נשארים בבית, זה פשוט מעביר אתכם למוד אחר, של אוקיי, עכשיו אני בעשייה. אין לי פתרונות קסם לדירה קטנה, פשוט להשתדל לעשות את המיטב, ואולי מה שכן חשוב להגיד בתקופה הזו, זה המון המון חמלה עצמית והבנה שהמצב הוא מצב לא פשוט, אנחנו לא בתנאים אידיאליים בכלל. אני רוצה להוסיף כהתנהגותנית, אז אני ממליצה לאנשים ממש ליצור הפרדות עם סמיכות, פשוט בבית למתוח חוט, להעביר סמיכה, לקחת מתקן של כביסה וליצור איזושהי הפרדה הכי פשוטה, חדר כביסה או מקום מקלחת, אין שום בעיה לקחת מגש ועליו לשים את המחשב, וללמוד פשוט למצוא, כל אחד יודע מה המקום ששם הוא מרגיש הכי טוב, ולנסות סביב המקום הזה, לנסות ולמצוא את השימושים בעזרים פשוטים שיש לנו בבית, ובכל זאת, אף אחד מאיתנו לא יכול לקבל עכשיו אולפן עם קירות אקוסטיים, זה משהו שלא יהיה. מישהי פה כותבת, רגע, מישהי פה כותבת, הדר, עוד טיפ שעוזר לי בתקופה הזאת היא תכנון לוח שבועי. עם דפים כאלה יפים שמחולקים עם רשימה, שבה רושמים כל יום לפי זמן, מה יש לעשות. טוב, אדר, אני מאוהבת בך, כי אני חיה לפי רשימות, אני מאמינה ברשימות, אני חושבת שאם רושמים ואם כל יום הולכים לפי סדר, ואנחנו אפילו משתדלים לעשות את זה היום ברמה של 45,000 אנשים בדף הפייסבוק שלנו, שלארגן את היום, לדעת מה בא, מה קודם, פחות או יותר גם אם, ואני כן משתמש במה של... מיכל אמרה חמלה, הרבה חמלה, זה לא בשמונה ושתי דקות, אבל זה עד תשע, זה לא צהריים. ובאמת, לוחות זמנים זה משהו שעוזר. מיכל, יש לך עוד משהו לטיפים בתקופה הזאת? אחת מציגה את הנושא של לוחות זמנים? לא, אני חושבת שמה שאת הצעת הוא בהחלט ממצא, זאת אומרת, כן לעשות רשימות, כן לשבץ ביומן. אני יכולה להוסיף אולי להכניס תזכורות גם לטלפון, כדי שזה יקפוץ לנו ככה ויזכיר לנו לגמרי משהו שאפשר לעשות. אבל לא לשים יותר מדי תזכורות, כי אז אתם כל הזמן קופצים, ואז אתם אומרים, אין שום סיכוי שאני אעמוד בזה, אז באמת, במסורה, במידה. אל תיקחו את כל התזכורות שבעולם תכניסו את זה לטלפון. תחשבו על 2, 3, 4 תזכורות ביום, תכניסו את זה למצב קבוע, ואז לאט לאט, ברגע שיהיה לכם עוגנים ואתם כבר תעשו את הדברים בצורה טובה, אז מן הסתם אפשר יהיה לצרף דברים נוספים. מישהי שהצטרפה אלינו ממש לא מזמן, האם זה רק לסטודנטים או גם לעקרות בית, אז היום אנחנו יותר בסטודנטים ואנשים שעובדים מהבית בזמן הזה, אבל אני מאמינה שכל הטיפים שיש להם פה יכולים גם לעזור לגבי הבית. מחר אנחנו נהיה פה יותר עם משפחה פסיכיאטרית מבוגרים ואני, נעשה מפגש בנושא הזה קצת על איך להתנהג בימים האלה, בימים שהכל כל כך מוטרף. מישהי כתבה פה גם מעיין, תודה מעיין, מצאתי שאחת המתנות של מאוגרי הקשב ויצירתיות ורעיונות מוצלחים. איך מוצאים את האיזון בין הבהייה, מחשבות ובהייה בזמן שבו הן נוצרות, לבין הגבול שבו צריך להתחיל. מיכל, זה בשבילך. עכשיו, אני חייב גם להגיד משהו בקשר למתנת קשב. אז פרופסור ברקלי היה פה לפני שנתיים, שלוש, והוא אמר משהו שאני מסכימה איתו, והוא אמר, עם כל הכבוד לזה שאנחנו אומרים, קסם הקשב וריקוד הקשב ומתנת הקשב וכל זה, זה מתנה שכל אחד ואחד היה מוכן בשנייה אחת להיפרד ממנה, כי הפרעת קשב מקשה על החיים, ודווקא בגלל שאנשים אומרים, מתנת הקשב, אז אומרים, אז למה אתם צריכים התאמות?
אז למה אתם צריכים עזרה? בסך הכל נורא כיף לכם, קיבלתם כזאת מתנה גדולה, ועד שלא הגיע עמותת קווים מחשבות, בעצם בכלל לא התייחסו להפרעת קשב בצורה רצינית, כי מה, זה מתנה, זה קש, זה קסם, אני שמעתי כבר הכל, קצב הקשב, ריקוד הקשב ועוד. אז הפרעת קשב היא הפרעה נוירוביולוגית התפתחותית, היא הפרעה כרונית, היא מלווה אותנו מתחילת החיים ועד סופם, בספקטרום כזה או אחר, מפריעה לנו ברמות כאלה ואחרות, בתקופות כאלה ואחרות בחיינו, אבל אי אפשר להתייחס לזה כאל מתנה. אז זהו. משפט שהוא אמר, ואני לא יכולה להגיש כוח, הוא אמר, אתם יצירתיים למרות הפרעת הקשב, אתם חכמים למרות הפרעת הקשב, ולא בגלל. אז זה שלכם, מיכל, אני מבקשת שתעני איך מוצאים את האיזון בין הבהייה. אוקיי. קודם כל, לגבי הפרעת קשב כמתנה, אז אני תמיד שאומרים לי את זה, אני אומר, טוב, אני רוצה פתק החלפה. לא כזה מתנה להיט. אוקיי, איך אנחנו מוצאים את האיזון בחיים? זו שאלה מאוד מאוד גדולה ומורכבת, ואני... מה שאני כן יכולה להציע, ושלא תהיה תחושה של פספוס אולי, אם עולים רעיונות מאוד מעניינים בזמן שאתם עסוקים במשהו אחר, זה לשמור פנקס לידכם ולכתוב לעצמכם תזכורות, כדי שזה לא ילך לאיבוד. כדי שכן, אתם תעשו מין ניקוי שולחן, כדי שתהיו פנויים למשימה. אני חושבת בכלל, הניקוי הוא לא רק ניקוי מחשבתי, אלא גם אני מציעה לעשות ניקוי של הסביבה, זאת אומרת, לעבור לסביבה כמה שיותר נקייה מגירויים, שעל השולחן יהיה רק את החומר של הלימודים, שיהיה כמה שפחות, אני לא יודעת מה, אורות, טלוויזיה ברקע, זאת אומרת, תשימו לב לזה. גם כשהסביבה היא יותר נקייה, גם הראש יותר פנוי. זה מה שאני יכולה להגיד על האיזון הזה. אני רוצה להוסיף כאן שיש לעמותה מחברת מארגנת, שאם עושים אותה בצורה מסודרת ועקבית כל יום, כל יום, בעצם יש את המשימות לאותו יום, קוראים לה מחברת מארגנת, אתם יכולים לראות את זה באתר של העמותה, בחנות, אבל גם אם לא קונים את המחברת, אם כל יום תקפידו לעשות רשימה, רשימה של הדברים של ה-to-do list, של מה צריך לעשות, לאן צריך להתקשר, אבל משהו של לאכוף אותו לאורך זמן, אנחנו בעצם, אתם תראו שלאט לאט, המטלות, שיש 4-5 מטלות, לא יותר ליום, הדברים יתחילו להתבצע. ככל שתבצעו יותר דברים, כך מעגל ההצלחה יהיה משמעותי יותר, וכך תדביקו עוד הצלחה למעגל הזה. מישהי פה מציעה, נטע, מציעה בסוף כל יום לסמן לעצמי מה הספקתי ומה שלא עשיתי לשבץ ליום המחרת. אוקיי, רק תשימי לב שכשאת עושה את זה, את לא משבצת לעצמך יותר מדי משימות. זאת אומרת, תשמרי על העיקרון שזה צריך להיות ריאלי. מישהי פה אומרת, לפעמים הרשימות שלי ממש ארוכות, או שזה הצפה מרוב אירועי זום שיש. יכולה להבין אותך בימים טרופים אלה. אפשר זימון למפגש של מחר? כן, זה יתפרסם. לי ממש עוזר כשזה רק המחשב, העכבר, הדפדפת והעיפרון על השולחן, שזה נשמע... לגמרי. ספדר אומרת, אני חושבת שסימון מה שעשיתי נותן לנו לחוש את ההצלחה של מה שעשיתי. לגמרי. לחלוטין. יש לנו עוד 5 דקות, אז אם למישהו יש שאלה שהוא לא שאל כאן ולא שלח אליי. מיכל? הדבר האחרון שאני רוצה לחזור עליו ולשלוח אתכם איתו, זה תזכרו שאנחנו לא נמצאים בתקופה רגילה, תקופה שמאתגרת אותנו,
בכל מיני מובנים, גם מבחינת הסיטואציה שלנו, שאנחנו בבית, גם מבחינת הדאגות שיש לנו. המון המון חמלה עצמית, תזכרו שאתם בסך הכל בני אדם, ואתם עושים את הכי טוב שאתם יכולים. וזהו, אני רוצה לאחל לכם בהצלחה, כל המשימות שאתם רוצים לתת לעצמכם. אז אנחנו ניפרד, אבל לפני שניפרד, אני רוצה להזכיר לכם, למי שלא מכיר את העמותה וקיבל את הוואטסאפ דרך כל מיני מקומות אחרים, לסמן לייק, לעקוב אחרי העמותה, אנחנו כל הזמן מפרסמים הרבה מאוד ידע, הרבה מאוד טיפים, אסטרטגיות איך לעבוד בבית, בעבודה, איך להתמודד עם הלימודים. אני מבקשת לעקוב אחרי הפרסומים בקרוב. לגבי מחר, אנחנו נשלח מייל לכל מי שהיה פה כדי שהוא יירשם ברגע שיהיה את הנושא של הזום. אם תכתבו לנו הערות, אם יש לכם רצונות למפגשים נוספים, נושאים נוספים, אנחנו כמובן נתייחס, ובאמת, רגע, אני רואה פה, תודה מיכל ותודה לעמותה, תודה רבה, היה מעניין מאוד, אפשר לקבל הקלטה. הקלטה, ברגע שהיא תעלה, אנחנו מסדרים אותה, אנחנו מעט מאוד אנשים עושים את כל המאמץ הזה, אתם לא תאמינו, אבל זה בערך 3 אנשים ו10 מתנדבים, ואחד הדברים שכתוב, אז אתם תקבלו הקלטה, אנחנו נודיע, זה יהיה ביוטיוב של העמותה, אנחנו נפרסם בדף הפייסבוק שלנו. אני שמחה שאנחנו מלאכים, אבל אנחנו רוצים שיהיה לכם טוב, ואנחנו באמת עושים הכל, אז תעזרו לנו לעזור לכם, ותגידו לנו מה עוד הייתם רוצים שנעשה. שיהיה לכם לילה טוב, ושנדע ימים טובים יותר, ותצטרפו אלינו מחר, כי יהיה מפגש מהמם עם דוקטור קרן גינת. אני חושבת שזה יעזור, היא תדבר על הפרעת קשב במצבי לחץ, סטרס, מה שנקרא, ואנחנו נהיה איתכם גם אז. מיכל, את מדהימה, תודה רבה, כמובן שזה התנדבות, מיכל היא חברה בעמותה, מעבר להיותה אשת מקצוע מעולה, והמכללה שבה היא עובדת צריכה. אז אנחנו ממש מודים, ולילה טוב, לילה טוב. תודה. לילה טוב, להתראות. לילה טוב.